בסביבת גוגל דרייב ניתן לשתף גם תיקיות במלואן. כאשר תשתפו את התיקייה, כל הקבצים שנמצאים בתוכה יקבלו את אותה הגדרת שיתוף. הציבו את הסמן על התיקייה ולחצו לחיצה ימנית בעכבר. מתוך התפריט בחרו בשיתוף. את חלון הגדרת השיתוף אתם כבר מכירים. ניתן לשתף באמצעות כל אחד שיש לו קישור זה, או שיתוף פרטי במידה ותקלידו כתובות אימייל. בסיום, לחצו על בוצע.